די! זהו. וילך משה. כך. וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. ויאמר עליהם, בן 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. ואדוני אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. ידוע רש"י עליו השלום, גדול המפרשים שבתורה. הרי קרא אותו חכם אברהם אבן עזרא, קרא לו פרשן דתה, עד כדי כך. לא היה מפרש בכל הדורות שפרש את כל התנ״ך ואת כל הש״ס כמו רש״י עליו השלום. כולו חי 65 שנה ותראה כמה הספיק. עשה גדולות ונצורות. וכל אות ואות וכל מילה ומילה דקדק בה הרבה מאוד. רבנו תם מעיד עליו שלפני שכתב פירושו לתורה, צם תרי"ג תעניות. זאת אומרת 3 שנים. 613 תעניות. ואי אפשר לצום בשנה, אולי בקושי 200, 200 וכמה. אם אתה מוציא שבתות והגים וניסן, ועוד וראשי חודשים, לא יישאר לך אולי 200. וראשי עליו השלום זה פלא פלאים. תפתח ראשי, וילך משה וגומר. פסוק א'. מה הוא רצה? מה הוא התכוון? הוא העתיק 2 מילים מהתורה. כתוב בספר תורה, וילך משה. אחרי זה, פסוק ב', לא אוכל עוד לצאת ולבוא, יכול שתשש כוחו, תם עוד לומר, לא חטאנו, ולא נס לחו. אלא מה הוא לא אוכל? איני רשאי, שניתנה ממני הרשות, וניתנה ליהושע וכו'. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתם תסלחו לי שמיד אני שותה. כי עצרו אותי אולי 101 אנשים בדרך, ברכה, ברכה, ברכה. נהייתי בבא. מה אני אעשה? ובכוונה לא הולך לא עם של הביה ולא עם... כן. אז השאלה היא נשאלת, מה רצה רש"י? אלא צריך הקדמה קטנה. ידוע, הפסוק אומר, ויהי בשורון מלך, והתאסף ראשי העם. מי זה המלך? היה משה רבנו, הוא המלך של ישראל. ומלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. משה היה ענב מכל האדם. והקשו, גם בגמרא, כתוב בפסוק, ויקח משה את האוהל, וכתוב מחוץ למחנה, והיה כל מבקש אדוני, יצא אל מחוץ למחנה. וזה פלא פלאים, משה רבנו ענב מכל האדם. למה הוא היה צריך שהוא יעשה, ישים אוהל באיזשהו מקום, באיזו כתובת, במדבר, וכולם היו באים אליו? למה הוא לא הלך עליהם? ועוד תגדל השאלה, תראה אצל שמואל הנביא, בפרק שמואל א', פרק ז', כותב שם, ששמואל היה יוצא וסבב כל יום בסבב בית אל, והגלגל והמצפה. מה הגמרא אומרת על זה? לא היה עיר או יישוב ששמואל הנביא לא ביקר שם בכל ימי חייו. 40 שנה מסתובב כמו משה רבנו. הנהיג את ישראל. ולא לן בעיר אחת או בכפר אחד 2 לילות. היה מסתובב לכל הערים ללמד תורה. אז זה בדיוק ההפך. למה שמואל כן יצא ומשה רבנו לא יצא? זה הורגש לו לרש"י, זו הקושיה שהייתה לרש"י. אז התירוץ הוא, משה היה מלך
והוא אסור לו ללכת עליהם, אלא הם צריכים לבוא אליו. והיה כל מבקש השם, יצא אל מחוץ המחנה. שבא פה בפסוק, וכתוב הילך משה. מה זה הילך? הוא ראשי מתכוון מה שהגמרא אומרת. באותו יום שנפטר משה רבנו, זכותו תגן עלינו, הלך וסיבב כל 600,000 ישראל, וביקש מהם מחילה. ואמר להם, אתם נכנסים לארץ ישראל, שתיכנסו לשם, תגידו, אך על אותו זקן שרץ לפנינו כסוס, תראו איזה מילים. וכמה לימד אותנו תורה וכמה טיפל בנו. אז תזכירו אותי לפחות בארץ ישראל. אז הלך והסתובב אצל כולם. כאן ראשי הוקשה לו, וילך משה, מה קרה פתאום שהוא הולך? הרי הוא מלך, ומלך אין דרכו לצאת וללכת לבקר אצל אחרים. אחרים באים אליו. ושמואל זה משהו אחר, שמואל לא היה מלך, היה נביא. ונביא התפקיד שלו להביא את דבר השם לכל אחד ואחד בישראל. אז ראשי בהמשך כותב בפסוק השני, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. וראשי הרגיש, מה, בכי הוא נהיה עייף, נהיה זקן? הרי הגמרא אומרת, היה שם בהר נבו כמה וכמה מדרגות, הר שלם, קפץ אותם בקפיצה אחת, ביום האחרון לחייו. הוא היה גיבור חיל, אז מה זה לא אוכל? אלא ניתנה ממנו הרשות וניתנה ליהושע. באותו יום האחרון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שים את יהושע, סמכת את ידך עליו. אז יהושע מילא את מקומו של משה. וכיוון שמשה רבנו כבר כאילו בחייו עוד התפטר מהמלכות והעביר אותה ליהושע בן נון, לכן וילך משה. עכשיו מובן מה ראשי רצה והביא את המילים וילך משה. עכשיו ידוע שהפרשה הזאת תמיד יוצאת שבת שלפני יום הכיפורים. אם זה מחובר עם ניצבים ואם זה בנפרד כמו השנה. אבל תמיד וילך זה שבת תשובה. מה העניין? מה הקשר? ידוע שיום הכיפורים בא אלינו מתנה בגלל משה ובזכותו. והוא הביא לנו את יום הכיפורים. שהרי מאיפה ידענו שיום זה יום סליחה וכפרה? שהרי משה רבנו מסר נפשו על ישראל. עלה ועמד בהר 40 יום ו-40 לילה. והתפלל לפני השם. כמה הוא אומר? ויש בהר 40 יום. ואומר, ולא אבא השם להשחית את ישראל. ודוד המלך מעיד עליו, לולא משה בחירו, עמד בפרץ לפניו, מאשיב חמתו מהשחית. ואנחנו אומרים את זה ביום כיפור, 26 פעם, אל מלך יושב על כיסא רחמים, כמו שהודעת לעניו מקדם, זה משה רבנו, שמסר נפשו עלינו, והיה מוכן למות בשביל ישראל. וכן כתוב בתורתך, והתייצב עמו שם, לא היה בר אנוש, ילוד אישה, שזכה שהקדוש ברוך הוא יעמוד איתו באותה שורה לידו כמו משה רבנו. בזוהר הקדוש מובא שיש לנו שבעה מיני תפילות מוסף. ותקנו אותם שבעה צדיקים. הם אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. משה רבנו הוא תיקן לנו מוסף של יום הכיפורים. לכן תראו כמה תפילת מוסף של יום הכיפורים עצומה, ענקית. איזה דברים יש על מוסף. מה שכותבים הפוסקים והמפרשים, שיעלה החזן הכי תלמיד חכם, הכי צדיק, הכי ירא אלוקים, הכי גדול בישראל והכי זקן שבישראל, לעמוד להתפלל את תפילת מוסף.
כיוון שהוא דוגמת הכהן הגדול שהיה בבית המקדש. לכן בבקשה להקפיד על זה. ואם אתה יודע שבבית הכנסת יבוא איזה חזן רבע מחצה ושליש ואולי אין בו אפילו אחוז אחד, תברח משם. תברח. אל תתפלל שם. תלך, תחפש מניין, תארגן מניין של 10 אנשים מראי שמיים, ויתפלל איזה אחד יראה אלוקים שמתפלל מהלב. ועוד יותר, כתבו הפוסקים, שאם החזן לא יודע את פירוש המילים בתפילה, אסור לו להתפלל. כי תפילתו לא מתקבלת וזורקים אותה בפניו. אז כמה זה חמור. הוא צריך ללמוד לפני כן את סדר העבודה. כמה פירושים התחברו על סדר העבודה בבית המקדש ביום הכיפורים. הרי 7 ימים היו מלמדים את הכהן הגדול לפני כן. חכמי ישראל בעצמם היו יושבים לידו, מלמדים אותו את סדר העבודה. כדי שיהיה רגיל, היו מעבירים לפניו פרים ואלים, כדי שיהיה רגיל בעבודה, כמו שכתוב במשנה. אז צריך להיות החזן ירא אלוקים, כי הוא מכפר בעדנו. אותו הדבר בנעילה, צריך שיהיה איש ירא אלוקים. משה רבנו, הוא תיקן לנו את התפילה הזאת. ראש השנה תיקן יצחק אבינו, שהוא נעקד, ולכן מזכירים עקדת יצחק בראש השנה. אחר כך יש לנו סוכות. סוכות, בזכות מי סוכות? זה כנגד ענני כבוד. בזכות מי ירדו העננים? אהרון הכהן. אז הוא תיקן לנו תפילת מוסף של חג הסוכות. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר. אחר כך יש לנו שבת. שבת, הנה, מחר בלילה שבת. שבת תיקן יוסף הצדיק. לכן במוסף של שבת, כותב רבנו חיים פלאצ'י, שכל אחד שבא להתפלל, כל מוסף, זאת אומרת, אפילו יחיד, בתוך הציבור, מתפלל בציבור, יכוון לכפר מכירת יוסף. זה מוסף של שבת. מוסף של ראש חודש, דוד מלך ישראל. נכון שגם רחל, ככה הרב חידה מביא, ראשי החודשים לעמך, רבנו הארי כתב, כוון ראשי תיבות רחל. אבל הוא אומר, הכל הולך למקום אחד. על פי הסוד, זה אותו עניין. ספירת המלכות היא רחל, היא גם כן זה דוד מלך ישראל. אז הנה כבר יש לנו 4 שסידרנו את ה... שיבצנו אותם במקומם. מי נשאר? אברהם, יעקב, נכון? משה אהרון אמרנו, 5 ביוסף ודוד. הנשאר אברהם, ויעקב. יצחק אמרנו, זה ראש השנה, מה קרה לך? אז אברהם אבינו זה פסח. למה? הוא מתי קיבל את המלאכים שבאו אליו? היה פסח. מערי שלא שאים קמח סולת והכחה פת לחם, ופתאום הוא אומר, לושי ועשי עוגות. אמרת כעת פת לחם, מה קרה עוגות? אלא זה מצע עשירה, כך כתבו המפרשים. נהיה כבר זמן סוף אכילת חמץ, אז אי אפשר לאכול לחם, שריפת חמץ, שרפו את החמץ. אז עשה להם מצע עשירה. מכאן שאברהם אבינו היה ספרדי. אני לא צוחק. הוא מאיפה נולד? באור כסדים. מזרח התיכון. אתה לא רואה בעיראק, עכשיו הוא עושה שם מלחמות, נהרגים שם בן פורת יוסף. כן ירבו, יקחו כפרה עלינו. הורגים בכל הערים שם, אחד הורג את השני. יש להם עוצר עכשיו שם. באמצע היום עוצר. עיראקים משוגעים. אז אברהם אבינו, ומאיפה הראיה? בערב, וכתוב, יבואו שני המלאכים, סדומה בערב, ולוט יושב בשער סדום. מה כתוב? הוא אומר, סורו נע פה. ומצות עפה ויוכלו. רש"י במקום כותב,
פסח היה. זאת אומרת, לקראת ערב, בלילה, המלאכים הגיעו לסדום. אז אכלו מצות. ביום, בהתחלה אברהם אבינו תכנן לחם. אחר כך אכלו עוגות. זה עוגה מצה עשירה. עכשיו אכלו מצות. אז אברהם אבינו פסח. אחריו נשאר יעקב אבינו, זה שבועות. למה הוא עמוד התורה? שבועות קיבלנו את התורה. אז אם כן נמצא אברהם פסח, יצחק ראש השנה, יעקב זה שבועות, משה כיפור, אהרון סוכות, יוסף זה שבת, ואחר כך יש לנו את דוד המלך, זה ראש חודש. אז נמצא דחילק, זה שמיני חג עצרת, אתה אומר, נכון? ולשמחת תורה. מה קרה לך היום? כן, בראבו עליק. אז יוצא שאלה הם השבעה, כך כותב רבי שמעון בר יוחאי, אמר את זה. בתוספות הזוהר, בסוף הספר בראשית, כך הוא כותב. עכשיו יוצא שמשה רבנו תיקן לנו, ולכן הוא עמד בהר 40 יום ו-40 לילה והתפלל ולא זז עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר אדוני, סלחתי כדבריך. לכן מעלת משה רבנו עצומה. מכאן אנחנו מגיעים למדרגה ולמעלה של יום הכיפורים, כמה היום הזה גדול ונורא. יום אדיר בימי שנה, שאין לנו יום בשנה גדול כמוהו. בזוהר הקדוש הפליג מאוד מאוד, בפרט בפרשת החרמות, כותב, אין לך יום מכל ימי השנה שהשטן בורח ועוזב אותנו. והוא הולך לנוקבה לתהומה רבה, לאיי ברמודה שמה. והוא נטמן ובורח ומתחבא כמו יום הכיפורים, שבו אין לו שליטה כלל ועיקר, ולא יכול לעשות שום דבר, ולא יכול לקטרג עלינו. וכתב רבי שמעון שם בפרשת החרמות, דף סמך ה', כתב תדע שכמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, שאנחנו בניו הנאמנים, מתוך אהבת השם יתברך לבניו, נתן לנו לזכות לחיים, תשמע מה הוא אומר, בעולם הזה ובעולם הבא, את היום הגדול הזה. לכן כמה צריך האדם לכוון בתפילות. ולא רק זה, כתוב פוסקים, מרן השולחן ערוך כתב, שחייב האדם לסדר את תפילתו במועדים ובחגים לפני כן. אז אדם ייקח סידור תפילה, של יום הכיפורים, ויכין את עצמו שידע מה אומר. וממשיך רבי שמעון ואומר, מרוב אהבתו אלינו, באותו יום כל מיני שמחות שבעולם נגזרים על ישראל. וכמה אורות גדולים מאירים ביום הגדול הזה. ושערי ותרנות הוא פותח לנו. אפילו שאמרו רבותינו, שכל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו בני מאב. אבל מה זה ותרנות? אנחנו שווים בתשובה ובאים עם וידויים והרתה, הוא מוחק לנו את כל האבונות ונהיים בריאה חדשה לחלוטין. שאל כל יהודי שצם ביום כיפור ומתפלל, בסוף היום, מוצאי כיפור, מרגיש את עצמו איש חדש, מלאך. זה לא בשר ודם. ואומר, וכל הברכות שורות בעולם בזכות יום הכיפורים. ממשיך ואומר, שאין יום שנפרד בו פלוני מישראל ועוזב אותנו כמו היום הזה. ואז, בעיקר בתפילת הנעילה, שהיא התפילה החמישית, הוא פורש לחלוטין ולא יכול לקטרג כלל ועיקר. שואל רבי שמעון, הרי זה, למה נקרא כיפורים? כיפור, מה זה כיפורים? לשון רבים.
וכי כמה אתה, כמה אנשים? איש אחד. זה קוראים לו שלמה, זה קוראים לו יוסף, זה קוראים לו אברהם, זה קוראים לו בן ציון. מה אתה אומר כיפורים? אז הוא אומר דבר פלא, שני פירושים כותב. האחד, ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים, פירושו שגם המתים נידונים ביום כיפור. זה הטעם שאנחנו עושים להם השכבה, גם בכאן נדרה, גם אם אדם עולה לתורה או אחר כך, מזכירים אותם ועושים להם השכבה. כי הם נידונים הנשמות של המתים, מיוצאי מצרים ועד היום. על מה הם נידונים? אם אנחנו חס ושלום עשינו חטאים, אז אנחנו גורמים להם צער. והם, יש להם שייכות לזה. כי אם אנחנו עושים מצוות, כל הצאצאים שלהם עד יוצאי מצרים מקבלים שכר על זה. אבל אם חס ושלום נוטים מהדרך הישרה, אז השם מרחם. לכן הגמרא דרשה, וירושלמי, כפר לעמך ישראל אשר פדית. כפול הלשון. מה זה כפר לעמך ישראל, אחר כך אשר פדית. כפר לעמך ישראל, אלו החיים. אשר פדית, אלו יוצאי מצרים. כי אם אדם עושה עבירה, או יש רציחה, חס ושלום, או איזה אבון חלילה וחס, עולה העבירה ופוגמת עד הנשמות של יוצאי מצרים. אז הם צריכים כפרה ביום כיפור. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. זה טעם אחד. טעם שני הוא אומר, מתחפר לנו. גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. תאר לך, בדרך כלל, כך כותב רבנו הארי, אדם עושה תשובה, נמחל לו עוונות פה. אבל שם המסכן, הולך לשם, נותן דין וחשבון. וכך אמרה המשנה, ולפני מי אתה עתיד ניתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אבל תשים לב בתפילה של יום כיפור, מה אנחנו אומרים? עשרה פעמים. על חטאים שאנחנו חייבים עליהם קרית וערירי. על חטאים שאנחנו חייבים עליהם גלגול, בדומם, בצומח, בחי בלתי מדבר ובחי מדבר. על מה זה מדובר? על הנשמות. שהנשמות נדונות. וכי אנחנו אומרים בתפילה, מי חמוך אב הרחמן זוכר את צוריו. שואל רבנו הארי, מה זה זוכר את צוריו? אמרת כבר לפני כן, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. מה אתה חוזר וכופל עוד פעם? ומי אלה יצוריו? למה קורא להם יצוריו? הרי אנחנו זה אנחנו. אומר לא. שם מדובר על נשמות המתים. לכן אתה אומר, מי חמוך אב הרחמן, שהוא בעשרת ימי תשובה, זוכר את כל הנשמות, את כל מה שעשו מיום שנברא העולם ועד עכשיו, ברחמים לחיים, על ידי זה, ונאמן אתה להחיות מתים. ופה נבין מה זה מעלת יום הכיפורים. שאפילו המתים נפטר כבר לפני 5,000 שנים, עדיין נידון כל שנה ושנה ביום כיפור, והקדוש ברוך הוא מוחל להם את העוונות. ובזכותנו שאנחנו מתפללים ושווים בתשובה, אז עכשיו האמת אומר לכם, אם לדבר בעניין יום הכיפורים, שבוע שלם לא יספיק, עד מוצאי כיפור הבא. אבל נשתדל להתמקד בכמה דברים חשובים שיועילו לנו ונשמותינו. אם נתבונן יום הכיפורים בתפילה, כל סדר התפילה של ה-24 שעות, ואפילו יותר, סובב סביב 4 נקודות. יש תחנה אחת, זה כאן נדרה, שהיא חשובה בפני עצמה. תחנה השנייה, יש לנו ביום כיפור, הוידויים שהזכרנו. 10 וידויים צריך להתוודות ביום כיפור. ולא יאמר אותם מהשפה ולחוץ. תראה, הגאון רבנו יוסף חיים כתב בספרו לשון חכמים, תפילה לאומרה בסוף תפילת הנעילה. ושם יש וידוי על הוידוי. הוא אומר שם שגם הוידויים שאמרנו היום היו מן השפה ולחוץ. ולא התכוונו לזה באמת.
אז תראה כמה אדם צריך לחשוב מה הוא עושה בוידויים. אז הוידוי הזה זה מצוות עשה דאורייתא. איש או אישה, כי אם אין לו מעל בשם והשמה הנפש ההיא, מה כתוב אחר כך? והתוודו, זה מצוות עשה מן התורה. להתוודות איך שאדם מרגיש, שעשיתי כעת עוון, עשיתי ביטול תורה, פגעתי במישהו, חטאתי לשם, מיד אני עומד ואומר, אני מבקש ממך מחילה, ואני מבטיח שלא אשוב לחסלה עוד. אז זה מצוות וידוי, מצוות עשה מהתורה. ויש אותם ביום כיפור 10 פעמים. בערבית, בלחש ובסליחות. שחרית לחש וחזרה, מוסף לחש וחזרה, מנחם לחש וחזרה, נעילה לחש וחזרה. ביחד 10 וידויים. ויש בזה סוד, למה זה צריך 10 כאלה. אחרי זה יש לנו את, אמרנו, כאן נדרי הזכרנו, אחרי מה אמרנו? וידויים. אחרי הוידויים יש לנו את סדר העבודה. ותדעו, סדר העבודה זה דבר נפלא מאוד. כל הפוסקים כתבו, זה המשך למה שאמרנו בקשר לחזן של מוסף. הוא שעולה להקריב קורבנות לנו. וכותב הירושלמי, אין אומרים לא, עלה והתפלל, או עלה ובקש רחמים, אלא עלה והקרב. אומרים לו לחזן, אתה מקריב קורבנות עכשיו. אז הוא צריך לדעת היטב את סדר העבודה. כל הפוסקים הזהירו על זה. שאם לא, זורקים את התפילה בפניו. הוא צריך לדעת מה זה סדר העבודה שהוא מוציא מהפה. כי הוא מכפר עלינו, ועליו נאמר, קהל עדתנו, עליך יסמוכו, ועל ידך תהא סליחתנו. נקודה רביעית, יש הרבה נקודות, אבל המרכזיות אני מזכיר. רביעית זה תפילת נעילה, שאז זה הזמן של החתימה וסיום 10 ימים של התשובה שהקדוש ברוך הוא מצוי. שעליו נאמר, על זה נאמר, דרשו אדוני במצאו, כראוהו ביותו קרוב. ולא רק זה, אלא כל 40 יום, מראש חודש אלול, או אם תרצה מערב ראש חודש אלול, עד שעת הנעילה, נחתמים אז. וצריך לדעת, הרבה שואלים, מתי אנחנו נידונים? את שואל אותי, ביום ראשון של ראש שנה, או יום שני? מה יום ראשון, יום שני? אתה לא מתפלל? אתה מתפלל. מה אתה אומר בתפילה? אתה אומר, זוכנו לחיים. הנה, 3 פעמים ביום. אתה אומר, ספר חיים ברכה ושלום. אבינו מלכנו. זאת אומרת, כל 10 ימים. כל רגע ורגע אנחנו נידונים. הספרים פתוחים כל רגע ורגע עד זמן הנעילה. ואפילו צדיקים גמורים שנחתמים לאלתר לחיים, עדיין בודקים את מעשיהם. כל שכן בינונים, ואחת כמה וכמה אלה שהם לא בינונים, לא רוצה להזכיר מה הם, שמרחם עלינו, כמה צריך להיזהר, לשמור את הימים האלה, ולחבב ולהיזהר ביום כיפור. צריך כל הימים האלה, האדם פחד, צום, תענית, וואי, אשתו בהיריון, נאור זה. אני מפחד מהדין. צריך לדעת מה קורה, מה יקרה. מה יקרה כל השנה, בכל העולם. אם יהיה רעידות אדמה, או חס ושלום שלא יבוא ולא יהיה תאונות, או מגפות, או מחלות, או כל מיני אירועים נוראים. הכל זה באותו יום. הכל נחתם ביום כיפור. הנה, לא הזכרתם לכם. נשרפו 7 נפשות ממשפחה אחת, עלו בלהבות שהיה תאונה בכביש 90, ואף אחד לא יכל להתקרב עליהם. מה זה אם לא זה נגזר בעשרת ימי תשובה? אז כל 10 ימי תשובה יש דין בשמיים. כותב מהר"ם בן חביב, רבנו משה בן חביב, עליו השלום, היה ראשון לציון לפני 400 שנה. והוא היה אב בית דין של ירושלים, ענק ששמו יצא בכל המדינות, בכל העולם כולו. והוא כתב ספר נפלא מאוד,
כמה ספרים חיבר. אחד מהם, תוספת יום הכיפורים, כך קרא לו. זאת אומרת, אני באתי להוסיף, לכתוב מה שאחרים לא כתבו על יום הכיפורים. ושם הוא מפלפל וכותב, הן על המנהגים, הן על המוסר, הן על ההנהגה, מה צריך האדם לעשות ביום הכיפורים. ושם הוא כתב דבר מבהיל מאוד. אמר, תדע, שכל השנה כולה, כל אחד מאיתנו, הדמות שלו, חקוקה תחת כיסא הכבוד. דיוק, כך לשונו, דיוקנותיהם של ישראל חקוקות שם. כשהאדם חוטא, אפילו בשגגה, זורקים את התמונה שלו, את הדמות שלו למטה, להשפעה. ועכשיו שהוא בא לחזור בתשובה, מחזירים אותה למקומה. ומתי הזמן? הוא כותב, ביום כיפור. אם בלילה, אם ביום, אדם אומר וידוי, הוא מתחרט. כי אנחנו אומרים על הנסתרות או על הנגלות. הרבה פעמים עשינו עבירות, אני אפילו לא יודע שעשיתי עבירה. הנגלות זה שאני יודע עליהן. הנסתרות שאני לא יודע עליהן. יש על התמונות ויש על הידועות. וכן על זה הדרך. אז אפילו זה, אם הוא שם בתשובה ואומר, אני לא יודע מה, אני על כל עבירה שעשיתי, כל עוון שחטאתי, כל פשע שביצעתי, אני מבקש ממך מחילה, הוא אומר, מחזירים ביום כיפור את הדיוקן של האדם לכיסא הכבוד, וגוזרים עליו חיים. ויותר מזה הוא כותב, שגם אם חס ושלום בראש השנה נגזר עליו מוות, תארו לכם מה זה. עכשיו ביום כיפור הוא משנה את הכל וקוראים לו את גזר דינו. כך כתב מעניין, ראיתי אחר כך את צלח. הנודע ביהודה, יש לו ספר, יש לו פירוש על התורה, על הגמרא. פלפולים, ציון בנפש חיה. קוראים לזה הצלח, בראשי תיבות. הוא כותב, תדע, כמה מעלות יש למי ששם בתשובה ביום כיפור. ומה זה לשוב בתשובה? אני מקבל עליי לא לעשות עוד עוונות. אני מתחרט על מה שמריתי את דבריך. הוא אומר, דבר ראשון, מאריך ימים. גם אם נגזר עליו, נגיד, לחיות 60, 70, 80 שנה, מוסיפים לו עוד תוספת. זה דבר ראשון. אומר מאריך ימים, הוא מביא ראיות, אני לא אריך כעת, כי הזמן לא לרשותנו. דבר שני, הוא כותב, לא יבוא בגלגול. ואין צער כמו גלגול. מה רבנו הארי, כותב רבי חיים ויטל, פעם הלך איתנו בשדה, מחוץ לצפת, היו לומדים תורה, ואמר לנו, אתם רואים את האבן הזאת? פלוני אלמוני מגולגל שם, והנשמה שלו צועקת. כי אבן מקיר תזעק, והאבן הזאת אחר כך, לפי המזל שלו, יש, מביאים אותה לבית הכנסת, ישמים אותה בארון קודש, ויש, עושים ממנה אנדרטה לאיזה שם מרחם. אתם יודעים כבר למי, לאיזה משורר, או לאיזה חמור, שזה... אז זה מסכן הנשמה מגולגלת שם. אחר כך בבעלי חיים, בצמחים, יש צמחים שזוכים, מביאים אותם בית הכנסת, מברכים עליהם בסמים, מתקנים אותם, מעלים אותם על שולחן שבת, מברכים עליהם, ויש, שמים אותם זר פרחים, אתם יודעים איפה? בהר שם, בהר של גדולי לא משנה, השממה. והוא אומר, אחרי זה הוא ממשיך ואומר, אומר, תדע, לא יבוא בגלגול, וקוראים לו את גזר דינו. אותם מילים מצאתי בדברי הריף וגם הראש. הראש והריף, שניהם כיוונו לאותם מילים, שביום הכיפורים, מה שנגזר על האדם, אפילו משעת לידתו, יבוא ביום כיפור ויתוודה, קוראים לו את הגזר דין לטובה. אז תאר לך איזה, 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 איזה דבר זה, איזה ימים אלה. ואומר, אפילו נגזר עליו, כך כותב הראש, נגזר עליו מיטה בראש השנה, קוראים לו. אחר כך ראיתי גם רבנו ירוחם, גם המארשה, כותבים אותו דבר. ואחריהם הרש"ל,
רבנו שלמה לוריה, כולם כאחד, פה אחד, שאין כמו יום הכיפורים לקרוע גזר דין של האדם. יותר מזה, כתב הרמ"ק עליו השלום, אומר, תדע, מי שעושה ביום כיפור תשובה, באמת, אבל יכוון שאני רוצה, ריבונו של עולם, תשלח לנו את המשיח, תגאל אותנו. ולא בגלל שאני רוצה להתפטר ממס הכנסה, או מהשכן שעושה לי צרות, או מהעירייה שרודפת אחריי. לא, לכבוד השכינה, לכבוד עם ישראל, שיהיה גאולה. הוא אומר, אפשר, הלו, מה אתה ישן? הוא אומר, צריך באותו יום להתפלל על הגאולה שתבוא. מתי תבוא הגאולה? והוא אומר, מי שמתפלל על זה, שמע מה כותב הרמ"ק, עולה נשמתו למעלה לשמיים, הוא מתחברת עם נשמת משה רבנו. שמע מה זה, מתחברת עם נשמת משה רבנו, יש יותר מזה? וכל ישראל, אלה שמתפללים לשם שמיים, ומבקשים בעד הגאולה, מתחברים, ומשה רבנו לוקח אותם איתו, ועולים לפני כיסא הכבוד, ומתחננים לשלוח גאולה לעם ישראל. אז תראה כמה גדול היום הזה, איזה יום, הפלא ופלא. כותב אחרי זה גם המדרש, זה מדרש מפורש, בשיר השירים. הביא כמה פירושים על הפסוק שאנחנו אומרים, אל גינת אגוז ירדתי, מה המשך? לראות ביבי בלי עין הרע אתם, בן פורת יוסף. לראות ביבי הנחל, לראות הפרחה גפן, הנה צוער רימונים. אומר, מי זה גינת אגוז? מי זה הגינה? אומר, זה אנחנו, עם ישראל. נקראים גינת אגוז. למה? למה דימה אותנו לאגוז? לא מצא פרי אחר? אומר, כן, לא מצא. אומר, כל הפירות שיש באילנות, אם הן נופלות לאדמה, מתלכלכות. תאנה, ענבים, אפרסקים, אפילו הרימון, מתפוצץ, נשבר לו הקליפה, הקליפה שלו דקה, מהר נסדקת. אומר, אבל האגוז רואה פרי היחיד, שהוא יורד מהאילן אם הוא נופל לרצפה, ואפילו ירד חס ושלום, לא רוצה להגיד, חוץ מכבוד בית הכנסת, מקום הכי מתונף, אתה מוציא אותו משם, שוטף אותו, רוחץ אותו, הוא נהיה נקי, ואתה אוכל אותו. אומר, כך אם יבוא, המדרש אומר, בשיר השירים, על הפסוק אל גינת אגוז, כך אם יבוא יהודי ביום כיפור, והוא כל השנה עשה את כל העבירות שבעולם. טינף, לכלך, כפר, נאף, גנב, רצח, ובא היום ומתחרט, הקדוש ברוך הוא לוקח אותו כמו אגוז, שוטף אותו במים, ביום הזה רוחץ ומטהר אותנו, כי כתוב בפסוק, הוא אומר מפורש, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם, מכל חטאותיכם לפני אדוני תטהרו. ומה אמר רבי עקיבא? אשריכם ישראל, לפני מי אתם מטהרין ומי מטהר אתכם. אז אומר, זה כמו האגוז הזה, רוחץ אותו ונהיה נקי וצח כבדולח. אומר, כך ישראל, גם אם מתלכלכים, כך לשונו, מתלכלכים בעוונות, הקדוש ברוך הוא מטהר אותם מכל עוונותם. מה נשאר לך? יוצא, יש פוסקים שכתבו שאפילו חילול השם שלא יכופר עד ימותון, ביום הכיפורים מתחפר. אז אם כן נבין מפה רבותיי, מה המעלה של היום הזה? צריך לנצל אותו. והרוקח, עליו השלום, איך קראו לו להרוקח? אבינעזר מגרמיזה. חיבר המון ספרים, אבל הוא מפורסם בספר הרוקח, בספר הלכות ומנהגים, וכל מיני תיקונים עשה שם, הפלא ופלא. יש לו ספר, כולו קבלה. קרא לו ספר השם, ש"מ. ושם כותב סודות, כל מיני סודות עמוקים שקשה להבין אותם. אחד מהם הוא כותב שם, תדע
שיש שם הוויה שהוא שולט בכל ימות השנה. יש אות כ, יש אות וו, יש אות כ האחרונה, אבל אותיות של הוויה שהיא כוללת הכל, היא שולטת ביום הכיפורים. כך הוא כותב. ואז ביום הכיפורים, השם הזה, האות יוד של שם הוויה, הוא עולם הבא. אומר לכם, תדע שיום כיפור, אני לא חי פה. אתה הולך הביתה, נכנס לחדר השינה, קורא קריאת שמע, עולה למיטה, אתה לא ישן פה במיטה הזאת. אתה ישן למעלה, בחיק הקדוש ברוך הוא. אתה יושב בבית הכנסת, אתה יושב בגן עדן העליון. איזה דברים, מה קורה ביום הכיפורים? אדם נמצא בעולמות העליונים. לכן תראה הרמב"ן כותב, יש שני דברים שאצל עם ישראל הם לא השתנו לעולם. והם נשמרים לדורי דורות. האחד הוא אומר זה טהרה במקווה. לכן תראה, אפילו יש נשים, הרבה פעמים באים אלינו ושואלים, מה לעשות? נשים באות ברכב בליל שבת לטבול, אמרו, תתנו להם. תתנו להם, זה יחזיר אותם אחר כך בתשובה. עם זה הם נשארים. והרב חידה כותב, מעיד, הוא אומר, הייתי בהרבה ארצות. בכל אותם ארצות שמסרו נפשם על התבילה ושברו את הקרח וטבלו ויצאו, יצא להם בנים טובים. אז זה דבר אחד. דבר שני, אומר יום כיפור, וזה באמת פלא. כל העולם כולו משתומם. מה קרה שביום כיפור הכבישים מושבתים? מה קרה ביום כיפור הכל מושבת? אפילו הגויים מכבדים את יום כיפור. רבי יוסף חיים כותב שהערבים היו קוראים ליהודי אבן אל-כופרן, יום, בן של יום הכיפורים. זאת אומרת, במה מזהים אותנו כיהודים? מזהים אותנו על ידי יום הכיפורים. אז תתאר לך מה קרה שם, כי זה עולם הבא. זה לא העולם הזה, יום הכיפורים. אנחנו מהלכים פה בארץ, אבל אנחנו בחינת עולם הבא. והשלה כותב, עליו השלום, אך מצאתי לו מקור בדברי הזוהר. השלה כותב, במסכת יומה שם, כותב, תדע, שביום הכיפורים, וידוי שאדם אומר, מעביר את כל העוונות שלו לשטן מתנה. אומר, והשטן מבסוט, הוא שמח. למה? אומר, הנה, אתה רואה, הוא אומר, אשמנו, בגדנו, החטאים שאנחנו חייבים עליהם כרת, הנה, אתה רואה, הוא בעצמו אומר. אז הוא אומר, תביא עוד, תגיד, תגיד. והוא משוגע, הוא לא מבין שזה לרעתו. כי אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מי עשה לנו את כל זה? הוא, יצר הרע. אני בשר ודם והוא מאש. אז לא יכולתי לעמוד נגדו, אני היום מתחרט. אז הוא אומר, הוא לוקח את הכל, ועליו נאמר, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה. ואז ממנה אנחנו נבדלים ממנו. והוא אומר, מתגלה באותו יום, זה לשונו. של הרשלה. אור שלם מלמעלה ומאיר בנשמותינו ומוחק לנו את כל העוונות. אז תראו כבר כמה עשרות גדולי ישראל כתבו לנו שביום הזה נמחלים לנו כל העוונות. אבל צריך חרטה. זה לא הולך סתם כך. זה לא לוחצים 1-800. זה צריך חרטה ותקנה. עכשיו נעבור ברשותכם לכמה נקודות בסדר היום של יום הכיפורים. אמרנו על ספר כאן נדרה. כאן נדרה, נכון שיש מעלה על מי שזוכה בספר, אבל לאו דווקא. כתב גם רבנו הארי, גם הרשש, שכל אחד מאיתנו ניגש לספר תורה, אם זה כאן נדרה, אפילו שאר ספרי תורה. לא חייב על הספר הזה. וינשק אותו. ויתוודה לידו. וימחל לו כל העוונות. והוא אומר, תדע, באמירת קל נדרה, לא כל נדרה, קל נדרה, כי זה בארמית, אנחנו רוצים להכניע את השטן.
זה הסיבה שקדיש נאמר בלשון ארמית, כך כותב רבנו ארי בדרוש הקדיש בשער הכוונות, שהוא שומע השטן את הארמית והוא נבהל ומתבלבל. לכן לנפטר זה מועיל, כי הוא לא מקטרג עליו, בתפילה הוא לא מקטרג אז היא עולה, לכן אומרים קדיש בין קטע לקטע, תראה בהודו, אחר כך ביוצר, אחר כך באשרי יושבי ביתך, שחרית, אחר כך הוא בא, אחרי הוא בא לציון, וכן על זה הדרך, קווה, שמה זה קדישים שהם חיוב, אותו הדבר במנחה, קדיש שלפני עלינו לשבח ושחרית זה לא חובה, רק אם יש יתום, כך כותב רבנו ארי, ולכן הוא נקרא קדיש די יתמה, אבל זה נאמר בארמית כדי להכניע אותו, ולכן כאן נדרה נאמר בארמית. עכשיו כל זה האשכנזים לא מבדילים בין קמץ לחולם כמעט, אז זה כל נדרה הם אומרים. אנחנו אומרים כאן נדרה, זה יותר צריך לזהר בזה ולהקפיד. הוא אומר באותה שעה מתחברים שתי ישיבות למעלה, וזה פירוש בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. למעלה יש שתי קומות. קומה העליונה יושב שם הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו עם הצדיקים, והם פוסקים שם הלכות. זה יקרה ישיבה של מעלה. קומה מתחת יושב שם ממתת שר הפנים. ולכן בגמרא בחגיגה מובא, כשאלישע אחר לפני שפקר, הוא היה מארבעה שנכנסו לפרדס. נכנס לישיבה של ממתת וראה אותו יושב, ואלישע אחר היה גאון גדול בתורה, היה צריך ממתת לקום מפניו, לא קם מפניו, אז הוא טעה בו. אחר כך עלה למעלה יותר וראה שם יושב הקדוש ברוך הוא, וכפר ואמר שתי רשויות חס ושלום. ולכן אחר כך הגמרא אומרת, הוציאו את ממתת והיכו אותו חוץ מכבודו שיטין פולסי דנורה. על מה? למה לא עמדת שאלישע נכנס? כי אם היית עומד, אז היה יודע שאתה מלאך ואתה לא אלוהים. זה היה הטעות של אלישע. אז זה ישיבה של מטה. שם דנים בכל ההלכות ויש שם מחלוקות. אחד אומר סברה כזאת, אחד אומר סברה כזאת. אם יש מסקנה, מסיקים, כך כותב הרמק. אם לא, מעלים את השאלה לישיבה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא מטיבתא דקודשא בריחו. של ממתת נקרא מטיבתא דרכיעה. ואנחנו ביום הזה, בשעת כנדרה, מתחברים שתי הישיבות יחד. זה השעה, זה אולי רבע שעה, שבליל כיפור מתחברים שתי הישיבות האלה. בישיבה של מעלה או בישיבה של מטה. אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים, זה כולל אותנו. חס ושלום, חוץ מכם, אני אומר אפילו על עצמי, אין אדם שלא עשה איזה עבירה. אז בא ביום כיפור, בא השטן לקטרג. אנחנו מתירים, כשכל הציבור אומרים את זה עם ספר תורה, אז מבטלים מעלינו את כל הגזרות. וצריך להיזהר לומר פסוק אור זרוע על הצדיק ולשרה לב שמחה. גם אם לפעמים החזן טעה או דילג ולא אמר, תגיד אתה את הפסוק אור זרוע על הצדיק ולשרה לב שמחה. ואז אנחנו עושים מטרה על כל החרמות, הנידויים והנזיפות. כיוון שכך, אז הכל נהיה רגוע. וכל המסתנים מסתלקים ומנבדלים מאיתנו. ואז מה קורה? שעת רצון, אנחנו עומדים ואומרים את הקטע בזוהר, קם רבי שמעון על רגלוי וסליק ידוי לגבי אלה ושבח למרי אלמה ואמר, יבון אלמה, עביד בגין שכינתה, דעי בגלותה. ואם היא באומה, זאת אומרת, נשבעת שהיא תהיה בגלות, אבא ואמא אכלן מעבד התרה. ואחר הוא מזכיר שהם שלושת האבות, שהם ישבו בית דין ויתירו לך את השבוע.
וזה הזמן להתיר את השבועה, לקרב את הגאולה. הוא אומר, ואז מי שזוכה לנשק את הספר תורה, ואפילו מי שלא עומד לידו, למשל אנשים, בעזרת נשים, מה יעשו? עושים ככה עם היד. רבי חיים פלאצ'י כותב, זה מועיל. אומר ככה היה, תסתכל, מה היה מנהגם של ישראל מאות שנים, נוסעים ברכב, בעגלות, בסוסים, רואים בית הכנסת מרחוק, עושים ככה על העיניים, נשקים. רואים איש צדיק, עושים לו ככה ונשקים. מה העניין? אתה בזה מחפר, הוא אומר דבר ראשון, מחפר כל סוג אבון של ברית קודש. אם דיבר דבר נבלה, אם הסתכל איפה שאסור להסתכל, אם שמע דברי זמר של כל מיני פושעים וכל מיני השם הצילנו, כל דבר, אם עלה לו הרהורים ומחשבות, אם זה בתפילה, אם זה בכל שעה ושעה, מחפר הכל. אחר כך מחפר על נדרים ועל שבועות, בין ביודעין, בין שלא יודעין. ומחכים בתורה, תשמע מה הוא אומר עוד, מחכים בתורה, ולא רק הוא וזרעו אחריו, נהיים חכמים בתורה על ידי זה. אבל כתב הרשש שהשתדל האדם לנשק הספר תורה שבע נשיקות. וכל נשיקה יוצא הבל מפיו, והם שבעה הבלים כנגד שבעה הבלים שאמר קהלת. ובזה מכפר לו את כל העוונות. יש תפילה מיוחדת שהרשש תיקן, לומר על ידי הנשיקות שאני מנשק את הספר תורה, אז התכפר לי כל העוונות. תראו כמה מעלתו של כאן נדרה היא גדולה מאוד. אחר כך לא לשכוח בשמע ישראל לכוון, והאמת שכל יום, הירושלמי כותב זה על כל יום, אבל בעיקר ביום כיפור, לכפר עשרת הדיברות. אומר שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אז מכפר כבר שתיים, אחד אנוכי, והשני לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ואהבת לא תישא, כי אם אתה אוהב את השם, אתה לא מזכיר את שמו לבטלה. וכן, וכתבתם על מזוזות ביתך, זה לא תחמוד, ואספת דגניך ותירושך ויצריך, לא תגנוב, ולא תטורו, זה כנגד לא תנאף. ואבד חוץ מכם, ויובדו הגויים מהרה, זה לא תרצח. וכן על זה הדרך. אחר כך למען ירבו ימיכם, זה כנגד כבד את אביך ואת אמך. וכל אחד כדאי שירשום לו במחזור שמה את הסדר של הזה, שלא ישכח. למען תזכרו, זכור את יום השבת לקדשו. וכן על זה הדרך. כל העשרת הדיברות, זה גם בזוהר מובא, גם בירושלמי. עוד דבר אחד רבותיי, ביום הכיפורים, פתיחת ההיכל, שהאדם יעמוד ויבקש רחמים, זה שעת רצון שאין כמוה. וכל הפוסקים כתבו שזה הזמן לבקש רחמים על בניו, אם חס ושלום נטו מדרך הישרה, או גם אם הולכים בדרך הישרה, שיתמידו בעבודת השם, שיתמידו בלימוד תורה, שלא יזוזו אנה ואנה. זה הזמן בפתיחת ההיכל לבקש על הזרע שלו, שיהיו כולם קדושים וטהורים, ועל כל הצאצאים עד סוף כל הדורות. ואחרי זה יכוון ב-24 שמות שהזכרנו לכם, שיש אותם בסידורים, במחזורים, יש אותם גם באיה, בכתר, גם באיה של נעילה, גם באיה של מוסף. 24 שמות שיוצאים מ-24 ספרים. אחר כך לומר לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. כותב הרב חידאי, זהר שיכוון בשם הוויה, כאילו כתוב לפניו בכתב אשורית. הרי החזן צועק, אומר, ואחריו כל הקהל. אז לא רק לצעוק, צריך לכוון. לעולם השם תכוון כתוב לפניי כאילו. יוד כה וו כה. שבה קמץ, שבה קמץ. יוד בשבה, ה' בקמץ.
ובשבה כאחרונה בקמץ. מאיפה זה יוצא? אומר, כוון מאיפה זה יוצא? מהמילה דברך. דברך מנוקד, שבה קמץ, שבה קמץ. יכוון בזה 12 פעמים, לא יראה צער ולא שום אסון כל השנה כולה. גם, אנחנו עושים את זה גם בשחרית, גם במנחה. חזור על זה גם במנחה. אחרי שמע את התפילה שתיקן הרשש, הרב חידה הביא אותה בספרו כף אחת. אז יעשה את זה. אך לא ישכח, פרשת החרמות רבותיי, וואי וואי, מה שיש על זה, יכלה הזמן והמה לא יכלו. זה גם זוהר פרשת החרמות. אומר רבי שמעון דעת דע קרנן ביומה דע בפרשת החרמות בגין דשמעון עמה והצטערון על עיבודיהון דצדיק היה. דעדה ואביהו היו שקולים כמשה ואהרון. וקרה מה שקרה מאת השם. הוא אמר בקרובי יקדש ועל פני כל העם יקבד. אז אנחנו קוראים כדי להוריד דמעות. עכשיו כותב רבי חיים פנאצ'י שחובה על החזן הקורא בתורה לומר את זה בכל בכי ולהוריד דמעות. לא יגיד ככה דגן, החרמות, החרמות שני בני אהרון, בקרבתם לפני אדוני וימותו, ויאמר משה אל אהרון, וכולי, שתי הפסוקים הראשונים יאמר אותם בדמעות. ומה הוא מקבל? זה דברי הזוהר. זה לא איזה מישהו שאמר איזה סגולה. זוהר מפורש. אומר מי שמוריד דמעות באותה שעה, על מותם של נדב ואביהו, לא ימותו בניו בחייו. זה מתנה אחת, תזכור, זה א', ב', אם אין לו בנים, יזכה לבנים. אחד שאל אותי אתמול, מה יעשה? מזכן עדיין לא נפקד. אמרתי לו, תשתדל לבכות בשקיעת התורה שאומר החרמות, כך כתב רבי שמעון. יראה זרע, יבואו לו בנים שיתקיימו. ודבר שלישי, יאריך ימים. תראה איזה מעלה זאת. אז זה בקריאת פרשת אחרי מות, ישתדל לעשות הכל כמו שצריך. אחר כך יש לנו את ההפטרה. בהפטרה יש שם, קודם כל, צריך לכוון במפטיר שאנחנו שלמה פרים שפתנו. הוא קורא, ובעשור לחודש השביעי הזה, מקרא קודש יהיה לכם. אז זה במקום קורבן. כי בני אשכנז נוהגים לומר את הקורבנות בתוך מוסף. בכל החגים. אבל מרן הבית יוסף כתב שאנחנו לא אומרים למה, כיוון שלא היה מצוי סידורים אצל כולם, ולא רגילים בזה. ושם יטעו ויחליף מילה במילה של פה עם שם, לכן אנחנו קוראים בתורה. אבל הקריאה בתורה, כך היו נוהגים חסידים ואנשי מעשה. לפני שעולה המפטיר, טוב שהחזן יאמר לקהל, בואו נגיד, ונשלמה פרים שפתנו, שעכשיו הוא שומע כעונה, הוא קורא, אני מכוון שאני כעת אנחנו מקריבים את הקורבן של יום הכיפורים. אז אומר את זה, ועל ידי זה מכפר לו את העוונות. זה יזהר. ואחר כך ההפטרה. ההפטרה, מה שיש שם. בסוף הוא אומר, בן יקיר לאפרים, אבל לפני זה. הלו זה צום אבחרהו להכות באגרוף רשע. מה זה, העיקר להכות על הלב שעושה וידוי? לא זה, אלא התר חרצובות רשע, התר אגודות מותה. ועוד, והוא מדבר שם הנביא ישעיה על מי שלומד תורה, והוא לא מתכוון לעשות נחת רוח לבורא. הוא לומד תורה בשביל נפקא מינה. זה נכון שזה, יש לו מצוות לימוד תורה, אבל זה לא מצווה סוג א', זה לא אקסטרה. כי הוא אומר שם, ישאלוני משפטת צדק, ודע דרכיך יחפצוני. הוא אומר, מה פירוש?
שאלוני יתפץ לצדק. לפעמים החכם לוקח הלכות יום הכיפורים, לומד. למה? אולי מישהו ישאל אותי שאלה בהלכות יום כיפור, אני צריך לדעת לענות לו. אז הוא לומד, הוא לומד בשביל ללמוד, אבל כשהם ישאלו אותו, שיהיה לו מה לענות. ישאלו לי משפטי צדק. והשני לומד כדי לדעת, ודעת דרכה יחפצון. והשלישי לומד ואומר, זה השיעור לאלוהי נשמעת, זה לרפואת, זה יהיה בשביל זה, זה בשביל כאילו לתת שוחד לקדוש ברוך הוא, לכפרת עוונות. אומר לו, כגוי אשר צדקה עשה. הוא חושב שאם אני באתי לבית הכנסת, אני עושה טובה לקדוש ברוך הוא שאני בא. הוא לא יודע הטיפש הזה שהוא עושה טובה לעצמו, מציל את נשמתו מגיהנם. זה לא בא בשביל לתת איזה שוחד, הקדוש ברוך הוא לא לוקח שוחד או כופר. הוא לא צריך את זה. אני צריך את זה. אני מניח תפילין בבוקר, בשבילי, שיהיה לי חלק העולם הבא. אבל לא בשביל זה רק, אלא בשביל לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. זה הסוד של השם ייחוד. למה צריך לומר לשם ייחוד? שאני, כל מה שאני אעשה היום, ביום כיפור, מעכשיו אנחנו מתנים, שכל מה שנעשה ביום כיפור, אם זה תענית, אם זה חמישה עינויים, אם זה התפילות, אם זה הבידויים, אם זה הסליחות, זה לא בשביל לנו, אלא לעשות עוד נחת רוח. גם מה שאנחנו צועקים בסליחות, קרב לנו קץ הגאולה, קרבנו, רפא כל חולי עמך ישראל, לא בשבילי. אני אומר את זה בשביל שיעבדו אותך, יהיו כולם בריאים, שלמים, צלולים בדעתם, שלמים בממונם, בגופם, בנפשם, ברוחם, לכבוד השם יתברך. הכל כי אנחנו עבדיו, הוא ברא אותנו כאן, והביא אותנו לעולם הזה, שאנחנו נעשה את רצונו. אז זו הסיבה העיקרית של עבודת השם. והזכרנו כמה פעמים, הרמ"א כותב, יש יותר מ-8. 8 סוגים של עבודת השם, וכולם עדיין זה לא העיקר. יש, הוא נזהר להתפלל ולעשות מצוות כדי שלא יקבל עונש בעולם הזה. ויש אחר כך דרגה, זו דרגה הכי פחותה. דרגה יותר טובה ממנה, כדי שאני אקבל שכר, אבל יהיה לי בעולם הזה. יהיה לי מזה כבוד, יהיה לי מזה, אני יודע, ימנו אותי לאיזה משהו, אני אצליח, הילדים שלי יהיו בריאים, אשתי לא תעשה לי צרות, ויהיה לנו בית טוב, וכולי, זה 2. 3, הוא אומר, זה בשביל להינצל מגיהנם. זה עדיין לא לשם שמיים. הוא עושה מפחד. 4, זה גם לא הכי נכון. אני רוצה חלק טוב בגן עדן, להיות השכן של בבא סאלי, לשבת לראות את הבן איש חי, לראות את חכם עובדיה בעולם הבא. זה עדיין לא זה. אבל החמישי, הוא אומר, זה אקסטרה אקסטרה. אני לא עושה בשביל שום פנייה, רק למה שהוא ציווה, וכשהוא ציווה אז הוא ישמח שאני מקיים את מה שהוא ציווה, אז אני עושה את זה בשבילו. וזה כתוב על השם ייחוד, לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. זה תהיה המטרה של עבודת השם, ובעיקר ביום הכיפורים, וגם לבקש בעד השכינה. מה זה השכינה? זה כל עם ישראל. כמה יהודים, מיליוני יהודים יש פה, שלא אומרים שמה ישראל בבוקר, שלא מכירים את הקדוש ברוך הוא, והשכינה בצער. כמה יהודים יש בכלא בעם ישראל? כמה יהודים יש שוכבים על ערש דווי? כמה יש בבתי חולים? כמה יש סובלי ייסורים, סובלי חולאים, סובלי עניות. והשכינה איתם בצער, כי כתוב, אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא משתתף איתם. אז תגאל את עצמך, אבא שבשמיים. אני עושה את זה בשבילך.
ואז ממנה יפטרו לך הבעיות האישיות שלך גם כן. זה הולך אוטומט. אז אמרנו, כך יעשה, כל מה שהוא עושה, יעשה לשם לעשות לקדוש ברוך הוא נחת רוח. עכשיו בסדר העבודה, השתדר, אמרנו שיכוון להתפלל על בית המקדש, איך שפותחים את ארון הקודש, למה פותחים אותו? כדי להזכיר לנו, שמע, אנחנו במצב לא נורמלי היום, אין לנו את בית המקדש, אין לנו את הכהן בעבודתו, מי יש לנו שם? ישמעאלים יושבים בפנים, ואוי ואבוי אם אתה מזיז איזה משהו, כיסא או אבן, וואו וואו, כל העולם יקום עליך. אז להגיד לקדוש ברוך הוא, מתי תגאל אותנו? מתי תגאל את נחלתך? הרי קודשך היו מדבר, ציון מדבר, היית ירושלים שממה, על זה התפלל באותה שעה. וזה הזמן לעורר רחמים. ותשמע מה אומר המדרש, משהו מבהיל. אומר הכהן גדול, למה אתה מסתיר להם? שב שמה. אומר הכהן הגדול, הוא דוגמת מיכאל השר הגדול, מיכאל שר ישראל. והוא באותה שעה מאירים פניו, והיה שהיה בית המקדש קיים, רק שנבין מה הפסדנו, מה הפסדנו. פניו היו מאירים כחשמל, לא חשמל כזה, חשמל שכתוב בספר יחזקאל. איזה אור, הפה שלו היה כסרפים, יוצא אש מפיו. לכן הזוהר אומר, איך אנחנו אומרים, והכהנים והעם היו עומדים בעזרה, שהיו שומעים את שם הגדול הנכבד והנורא יוצא מפי כהן גדול. מה זה יוצא מפי כהן? היה אומר, כששומעים את הכהן אומר את שם לא, יוצא. היה מאליו יוצא אש. אם היינו רואים, היינו רואים אש יוצא. אבל הוא היה גם, הרי לא הכל בבית קודש הקודשים, היה גם איתנו, בהיכל, היה עומד שם ומתוודה את וידוי אחד הכהנים, מתוודה את הוידוי שלו, שלוש וידויים, מתוודה את הוידוי של כל ישראל. אז היו רואים יוצא מפיו אש כסרפים, ולשונו כחרב חדה. לא היה שום מסתין ומקטרג. זה לא בחינם, תפתח משניות, מסכת יומה, מה כתוב? שהוא היה, היה, היה כהן בבית המקדש מתפלל, היו שומעים אותו 22 קילומטר מרחק. נו, אז זה לא טבעי. זה שכינה מדברת מתוך גרונו. מה היה? ואחר כך הוא אומר, ומה היה שם עוד? היה כדי שלא יזיקו לו המזיקים, ענן היה מכסה אותו מכל הצדדים. וכשהיה מזכיר שם בפנים את שם המפורש, היו רועדים סיפי ההיכל, כל ההיכל היה רועד. איזה רעש היה. הוא אומר, ולא רק זה, אלא גם היה הכהן הגדול, עליו השלום, מתמלא כל פניו זוהר עליון. והיה נשאר האור, לכן כתוב במדרש שהיו מחכים לו עד שהיה מגיע הביתה, חצי לילה היה עובר. כי כל ישראל היו עומדים בתור לבקש ממנו ברכה. כי היו אומרים לו, מי ששיכן שמו בבית הזה, הוא יברך אותך. הוא זה שאתה חיפרת עלינו היום. אז תאר לך מה היה עושה הכהן הגדול, איזה, ואת כל זה הפסדנו היום. אז צריך להתפלל על זה ולבקש רחמים. תראה מה כותב שם המדרש, שהיה, היו ישראל שומעים במקדש, לא היו אומרים ברוך הוא ברוך שמו, אלא מה היו אומרים? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שהיו אומרים את זה כל ישראל, בבית שני היה 12 מיליון יהודים, אומרים ביחד, בקצב אחד. כל העופות שהיו טסים בשמיים, היו נופלים מהרעש. דרך אשרי עין ראתה כל אלה. הרי יש איגרת שכתב המושל הרומאי שהיה פה בארץ, והוא ביקר והלך לראות מבחוץ את בית המקדש ואת כל ישראל. והוא כותב לקיסר של רומא, והוא מתאר לו שם איזה תיאור, מה זה היה יום כיפור.
בבית המקדש, ואין לנו את כל זה היום. אין לנו. אז יש לנו שיח שפתותינו. לפחות זה האדם ישתדל לעשות הכל כמו שצריך. ונסיים בעניין הנעילה. בעניין הנעילה, מה שכתוב בזוהר הקדוש, לא לשכוח, זוהר פקודי, דף רשמם ג' הביא שם את כל השבעה היכלות שיש למעלה. ושם העריך שבהיכל השלישי, בהיכל השלישי, יש שם כמה פתחים וכמה ממונים וסרפים, ואלה ממונים על חיים, אלה לא עלינו, על דברים אחרים, וכן זה הדרך. ושם בהיכל למעלה בפנים, במקום הכי גבוה, יש חלון אחד, שהחלון הזה סגור כל השנה כולה, כך אומר רבי שמעון, ואינו נפתח רק חצי שעה בשנה. וחצי שעה הזאת, זה בנעילה של כיפור, חצי שעה האחרונה, לפני השקיעה של יום הכיפורים. אז ואז, מי שאז הספיק לשוב בתשובה ולקפוץ ולהיכנס, נכנס. מי שלא נשאר בחוץ. והוא לא יכול להיכנס עם שום אבון, הוא חייב לעזוב את כל האבונות. את כל האבונות לעזוב אותם. ואם יבוא עם אבון, לא ייתנו לו להיכנס, יזרקו אותו החוצה. לכן צריך וידוי מלא וחרטה מלאה. וכל הפוסקים כתבו שכל חכם בבית הכנסת שלו, בעירו, לפני הנעילה, יהיה כמו אריה. ויעמוד וידבר דברי כיבושין, לא דרשות ומעשיות, אלא דברי כיבושין לקהל, לעורר אותם, שאולי מישהו מהם חס ושלום, מי יודע מה נגזר עליו או על בני ביתו באותה שנה, ובאותו רגע אתה מדבר והוא מתעורר בתשובה, קורע את גזר דינו. ואז הוא ניצל. אז אתה הצלת חיים של אנשים. אז תאר לך מה עושה האדם, מה גורם. אחרי זה נגמר יום הכיפורים, יוצאת בת קול ואומרת, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בלב טוב יניך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. ואחרי זה אנחנו משם הולכים לסוכה. עשיו הלך להר סעיר, וזה השטן. הוא חוזר בלילה, כי הוא עסוק כל הזמן עם הסעיר לעזאזל. הוא מבסוט, למה? חשבנו אותו. עשו גורלות, הוא הולך מספר לחבר'ה שלו, באמסטרדם, בהונג קונג, בצ'יינה, הוא אומר להם, תראו איזה חשוב הוא. עשו גורל, אחד לשם ואחד לעזאזל. אז הוא כאילו כביכול אחד מול השני. זה, הוא חושב להקים ממשלת אחדות. אבל זה לא הולך לו, זה לא הולך לו, זה לא הולך ביחד. הוא נפרד אותו היום. ואז בלילה הוא חוזר, הוא רואה איפה ישראל בבית. הוא שואל את הקדוש ברוך הוא מה קורה. הוא אומר לו איפה היית? הוא אומר הייתי עסוק, הוא היה ביריחו, הלך לבקר שם את אבו מאזן. אז הוא הלך לאכול ולשתות. עכשיו הוא חוזר, ודי, מחלתי להם. היו אצלי ומחלתי. וכן אז הדרך, כל שנה הוא שכן. עוד פעם הוא בא, ועוד פעם הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים לו תרגילים, וקוראים וידויים, והוא מבסוט. תגיד עוד אבונות, יופי. זה הוא עשה, הוא עשה. אתה רואה, אני משהו, אני נחשב משהו. ואנחנו אומרים את הוידוי ומתחרטים. ואז הוא לוקח עליו את כל האבונות, והקדוש ברוך הוא מכפר. ותאמינו לי שלא דיברתי אפילו אחד מאלף מה שצריך לדבר על יום הכיפורים, כי אנחנו מבקשים רק עת שעת רצון מהשם יתברך. אנא השם תרחם על עמך ישראל. די לנו גלות עוד שנה ועוד שנה עוד גלות ועוד גלות, ועדיין לא נגאלנו. אנחנו בניך, חטאנו, אבינו, פשענו. עשינו מה שעשינו, אבל אנחנו מתחרטים על הכל. מבקשים ממך מחילה וסליחה וכפרה. תן לנו כוח להתפלל לפניך בכוונת הלב ביום הכיפורים הזה, יום אדיר בימי שנה, ותמחל לנו את העוונות. תרחם על עם ישראל,
על כל היהודים הנמצאים בכל העולם, המפוזרים בארבע כנפות הארץ. תרחם גם על החיים, גם על המתים, על כולנו. ואיך אמר, היה עם פיפיות עמך בית ישראל. למה אמר פיפיות? היה עם פיות עמך בית ישראל. אלא פיפיות זה לשון חרב של פיפיות. זה מלחמה, יש במוסף. המלחמה היא בשטן. ואז אנחנו, אין כביר לא ימאס, יש ציבור. זה מתעורר רחמים בשמיים. ויהי רצון, נתפלל השם, שמלא משעותי בכם לטובה ולברכה. רגע, רגע! ויגזור עליכם ועלינו גזרות טובות. ושניכתב ונחתם בספר חיים טובים עם כל ישראל. ונזכה לגאולה השלמה שתבוא בעגלה ובזמן קרים. אמן, כן, יהי רצון ונאמר אמן. יתגדל ויתקדם.